76. Shalom, ani bet. Eifo kadavar aye. Eifo aye. Aye hakad? Aye hakad? Al hashulchan. Eifo hakad? Eifo hakad? Al hashulchan. Eifo kadavar aye. Eifo anochi yoshevet? Babait. Anochi yoshevet babait. Eifo hayeled yoshev? Eifo hayeled yoshev? Al gag habayit. Eifo ha'isha omedet? Eifo ha'isha omedet? Liyad ishah. Liyad ishah. Eifo ha'mitzri omed? Eifo ha'mitzri omed? Betoch hasuf. Betoch hasuf. Eifo ha'gibor holech? Eifo ha'gibor holech? Ba'ir. Ba'ir. Eifo ha'ish omed? Eifo ha'ish omed? Al rosh ha'har. Al rosh ha'har. Aye. Aye. Eifo. Eifo. Me'ain. Me'ain. Anna. Anna. Anna ha'isha holechet? Anna ha'isha holechet? Ha'ira. Ha'ira. Me'ain ha'ish yored? Me'ain ha'ish yored? Min ha'har. Min ha'har. Anna ha'isha holechet? Anna ha'isha holechet? Hayama. El hayam. Hayama. Ha'isha yoredet min ha'har hayama. Ha'isha yoredet min ha'har hayama. Eifo ha'isha holechet? Eifo ha'isha holechet? Al sifat hayam. Al sifat hayam. Anna ha'ish yored? Anna ha'ish yored? El sifat hanahar. El sifat hanahar. Yarad, yored. Shata, shote. Asa, ose. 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 Me'asa ha'ish? Yashav al kise. Yashav. Ma ha'ish ose?
מה האיש עושה? הוא יושב על כיסא. הוא יושב על כיסא. יושב. מה הילד עושה? הוא יושב. הוא יושב. מה האיש עושה? מה האיש עושה? הוא עומד על גג הבית. הוא עומד על גג הבית. מה הילד עושה? מה הילד עושה? הוא הולך בתוך העצים. הוא הולך בתוך העצים. אברהם יושב פתח האוהל. וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים. וירא וירוץ לקראתם מפתח האוהל. וישתחו ארצה. אברהם יושב פתח האוהל. וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים. וירא וירוץ לקראתם מפתח האוהל. וישתחו ארצה. אברהם. איפה אברהם יושב? אברהם. אברהם. שלום. איפה אברהם יושב? אני יושב פה? לא, אברהם. לא אתה, אברהם. איפה אברהם יושב? פתח האוהל? יפה, אברהם יושב פתח האוהל. הוא מעשה. נשא עיניו וירא. ומה ראה? אנשים. כמה אנשים? שלושה אנשים. טוב מאוד. אברהם נשא עיניו וירא שלושה אנשים, ואחרי כן מעשה. רץ. אנה רץ אברהם? אל האנשים. יפה. רץ לקראת שלושת האנשים וישתחו ארצה. ואל הבקר רץ אברהם ויקח בן בקר. ואל הבקר רץ אברהם ויקח בן בקר. אברהם רץ לקראת האנשים, ואחרי כן, אנה רץ? האל הצון עם אל הבקר. אל הבקר. טוב. ומה לקח משם? בן בקר. יפה. ויקח חלב ובן הבקר אשר עשה, וייתן לפניהם. והוא עומד עליהם. אברהם עומד על האנשים? לא, לא על האנשים. על האנשים. אברהם עומד
על האנשים. והוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו. ויוכלו, ויוכלו. ויקח חלב ובן הבקר אשר עשה ויתן לפניהם. והוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו. מה נתן אברהם לאנשים? חלב ובשר בן הבקר. טוב. ומה עשו האנשים? אכלו את המאכל אשר נתן להם אברהם. יפה. אכלו את הבשר וישתו את החלב. ויהי יהושע ביריחו. איפה יריחו? פה. יריחו. העיר יריחו. ויהי יהושע ביריחו. וישא עיניו וירא, והנה איש עומד לנגדו. לנגדו, כדבר לפניו. לנגדו, לפניו. יהושע ראה איש עומד לפניו, לנגדו. וישא עיניו וירא, והנה איש עומד לנגדו, וחרבו בידו. אברהם, איפה יהושע? אברהם, מה אתה עושה? תן לי את הספר. תן לי אותו. אברהם. אברהם, שמע. איפה יהושע? ביריחו. טוב. וישא עיניו וירא, והנה איש. מה האיש עושה? הוא שוכב תחת עץ? לא. איננו שוכב. מה האיש עושה? הוא נושא סל על שכמו? לא, איננו נושא סל. מה האיש עושה? הוא עומד. הוא עומד. הוא עומד. איפה האיש עומד? לנגד יהושע. טוב, האיש עומד לנגד יהושע. ומה היה בידו? מה היה ביד האיש העומד שם? חרב הייתה בידו. יפה, יפה, טוב מאוד. יפה מאוד. וילך יהושע אליו. ויאמר לו, הלנו אתה? אם לצערנו. ויאמר, לא, כי אני שר צבא יהוה. עתה באתי. ויפול יהושע אל פניו ארצה וישתחו. וילך יהושע אליו, ויאמר לו, הלנו אתה? אם לצערנו. ויאמר, לא, כי אני שר צבא יהוה.
אתה באתי. ויפול יהושע אל פניו ארצה וישתחו. אברהם, מי האיש העומד לנגד יהושע? המלך יריחו הוא? לא, שר צבא יהוה הוא. טוב, שר צבא יהוה הוא. על כן, נפל יהושע אל פניו ארצה וישתחו. הוא גיבור. ואלה כלים. כלי מלחמה. כלים. אלה כלי הגיבור. כלי הגיבור. הגיבור וחיליו. הגיבור וחיליו. הנער הזה נושא את כלי הגיבור. הנער הזה נושא את כלי הגיבור. הוא גיבור? ומה הנער הזה? נושא חילים הוא. נושא חילים הוא. הוא גיבור? והוא נושא חילים. הוא גיבור והוא נושא חילים. נושא חילים. הגיבור ונושא חיליו. הגיבור ונושא חיליו. גוליית ונושא חיליו. גוליית ונושא חיליו. שאול ונושא חיליו. שאול ונושא חיליו. ויקח שאול את החרב ויפול עליה ויר נושא חיליו. כי מת שאול, ויפול גם הוא על חרבו, וימות עמו. ויקח שאול את החרב, ויפול עליה, וירא נושא חיליו, כי מת שאול. ויפול גם הוא על חרבו, וימות עמו. אברהם, מי מת? מי מת? שאול מת. שאול, ומי עוד? מי עוד מת? גם נושא חיליו מת. שאול ונושא חיליו. שניהם נפלו על חרבותם וימותו. שמע דבר יהוה מלך יהודה היושב על כיסא דוד, אתה ועבדיך. שמע דבר יהוה מלך יהודה, היושב על כיסא דוד, אתה ועבדיך. שמע דבר יהוה מלך יהודה, היושב על כיסא דוד, אתה ועבדיך. שלום.